אני כבר מטפל מאז שהייתי בשנה א', אני מטפל בעצם 4 שנים. באותה שנה אני קצת הרפתקאי, אז החלטתי לעשות טיפולים מרחוק. כי אז אמרו, אל תעשו, לא יודעים, אז אני עשיתי את זה מרחוק. התחיל לעבוד. יש לי נכדים, יש לי ילדים, לא תמיד מעל ידי. התחלתי איתם. הייתי זה עובד, המשכתי הלאה. היום רוב הטיפולים שלי זה מרחוק. חולי קורונה, טיפלתי עשרות, גם בארץ וגם בפרו, גם בפנמה, גם בוונצואלה וגם במקסיקו.